שנה לא היה לנו אף קוסם בתוכנית. יהיה פה ילד שהוא בעצמו קסם, כי הוא ניצח את כל הסטטיסטיקות, הוא נולד לפני 11 שנה עם שיתוק מוחין. רוב האנשים שנולדים כמוהו מבלים את חייהם בכיסא גלגלים, אבל הוא וההורים שלו החליטו לא לוותר, ולא רק שהוא הולך עם הנכות, הוא שחקן כדורסל מצטיין בליגת הכדורסל לילדים, שמו שי חייטוב. תשמע, הסתכלתי איך נכנס, אתה לא נראה סובל מנכות, אתה בטח לא נראה סובל משיתוק מוחין. למה ציפית? שיהיה לי קרניים? לא. מה, איזה יד זה החלשה? ימין? ימין. מה, איזה פעולות קשות לך? בעיקר במשחקים שאני מכדרר, וגם בצד וחצי. בפעולות ביתיות? ביתיות. בדברים שאתה עושה בבית, כל הדברים של ילדים אתה יכול לעשות הכל? בעבר היה לי קשה לחתוך אוכל, לשרוך שרוכים ולכפתר, כפתורים. כשהיית ילד, מהרגע שאתה זוכר את עצמך, ידעת שאתה שונה או לא? לא, עד שבכדורסל גיליתי שיש לי בעיה שמאמן ביקש למצוא בשתי ידיים, לא הצלחתי, שאלתי את אמא שלי שאני לא מצליח וילדים אחרים כן, והיא הסבירה לי שנולדתי פג, שלא קיבלתי מספיק חמצן שנולדתי. עד אז לא ידעת שסבלת ממשהו? לא. אני יודע, בגן, בתחילת כיתה, אני לא יודע, בית ספר, לא שמת לב שמשהו? לא הרגשתי. ומתי החלטת שאתה רוצה לשחק כדורסל? בגיל 5.5, שראיתי בטלוויזיה שהמשחק עם אקשן ומותח, וגם החברים אמרו לי שזה כיף. וכשבאת לקבוצה, הרי כשבאים לקבוצת ספורט, תמיד שואלים מצב רפואי וזה, הקבוצה, הם לא נלחצו מהמצב הרפואי שלך? אני לא חושב, בגלל שהם רואים שאני משחק כמעט כמו כל ילד, ולא חושב שהם נלחצו. הרי בקבוצה שלך מישהו אמר לי שהתחלפו כמה מאמנים במהלך השנה. כן. בא מאמן חדש לקבוצה. אתה צריך להגיד לו מה קורה? אני קצת קשה לדבר על זה, שאני מדבר, יש לי דמעות בעיניים, אבל אני מסביר לו. מה אתה אומר? אני אומר שנולדתי, לא קיבלתי מספיק חמצן, ושיש לי את הבעיה הזאת, וזהו, המאמן מבין. עושים לך הנחות? לא כל כך. שום הנחה? אתה צריך לעבוד יותר קשה מאחרים? אתה צריך להתאמן יותר קשה מאחרים? אני חושב שכן, בגלל שלי יש את הבעיה ולי יהיה יותר קשה לעשות דברים שהילדים האחרים כבר הם יודעים לעשות. אז אתה מה, עושה אימונים מיוחדים, אימוני כוח, אימונים... כן. אתה שוחק? כי המשפחה שלך היו כולם שחיינים? כן. אתה יודע שסבתא שלך לימדה אותי לשחות? חיי, סבתא אווה לימדה אותי לשחות. אתה שוחה איתם? אני שוחה עם אבא שלי. שחייה זה נחשב הספורט הכי טוב בשביל ליצור איזון בתוך הגוף. כן, זה סימטרי בגוף. מה החלום, כמו מלהיות? אני רציתי להיות שחקן כדורסל, רוכב אופניים ואיש עסקים. שחקן כדורסל, רוכב אופניים ואיש עסקים. באותו זמן או שאתה רוצה לעשות את זה בחלקים שונים של החיים? בחלקים שונים. שחקן כדורסל אני רוצה להיות שאני אהיה צעיר. רוכב אופניים בערך בין גיל 30 ל-40, ואיש עסקים. מגיל 40 ואילך, עם הרווחים מהכדורסל, יהיה לך גם. כן. זה מאוד מתוכנן, אני מוכרח להגיד לך. זאת אומרת, אתה באמת... כשאתה פוגש או רואה או מדבר עם ילדים אחרים שיש להם מגבלות, מה אתה אומר להם? אני אומר להם שיעשו הרבה מתיחות. הרבה מתיחות? כן. זו הצעה טובה לכל אחד בעצם. שלא יוותרו אם יש להם בעיה, שלא יחשבו על הבעיה, שיחשבו על המטרה, ואם הם יחשבו על הבעיה, זה יוריד להם מהביטחון העצמי. ואני לא חושב שהם הצליחו ככה. זה, אתה יודע מה? אולי ההצהרה הכי מדויקת ששמעתי לאנשים עם בעיות. אבל בעצם אתה כבר לא אנשים עם בעיות, זה רק יש משהו בעבר שלך שיש בעיות, אני מסתכל עליך, אתה איש בלי בעיות. רק עם עתיד והצלחות. וטרנינג.
שי, תודה רבה לך, ותמשיך להצליח. בכל הכבוד. תודה. הנה, אפילו לחיצת יד שלך לחיצת כמו שצריך. שי. זה היה שי חייטוב, שהוא מלך. ותודה למוסף 24 של ידיעות אחרונות שעזר לנו עם הסיפור הזה.